גבירותיי ורבותיי, כולם להיכנס למרכז הרחבה. אני בליף, וזה הריקוד החדש שהמצאתי. זה הולך ככה: צעד לימין, מחיית כף, צעד לשמאל, מחיית כף, עמידת ידיים, מחיית כף, מחיית כף, כפיים, סטופ, עין, צווי, דרי, כולם יחד אחריי, אצבעות לנחיריים, להקפיץ את האחוריים, כולם רוקדימה, פנים קדימה, כל הבנות, שפגת בנות, כל הבנים, שפגת זה לבנות, תעשו סיבוב, תעשו קפיצה, בוא תרקוד איתי, אל תהיה ליצן, זה לא קשה נורא, ריקוד הדורדורנט, יד על השכם, אף על הרחם, על הלחי, אז כולם להראות את הבית צ'כי, להראות את הבית צ'כי, אז כולם להראות את הבית צ'כי, קדימה את הבית צ'כי, כולם להראות את... עכשיו להיות בשקט, שו שו שו, אתם עושים את זה משהו משהו, תניעו את המפרקת שוב שוב שוב, נייס, ואז תתעצ'ו אפצ'ו, ליישר את הידיים, כפות כלפי מעלה, ואז לסגור את האגרוף קלות, לקבל את המרפק שבנזרון למה תהיה זווית 90 מעלות, להוריד לעלות, להוריד לעלות, הלוך חזור חזור הלוך, כולם לעמוד על רהיט, תעשו תנועה אקראית, גם ההם וההוא וההן וההיא, לומדים את הריקוד, מתאמנים בראי, מי זאת? זה לא קשה נורא, ריקוד הדורדורנט, יאללה! יד על השכם, אף על הרחם, על הלחי, אז כולם להראות את הבית צ'כי, להראות את הבית צ'כי, אז כולם להראות את הבית צ'כי, קדימה את הבית צ'כי.